העבודה שאני עושה עם המתאמן היא להעיר אותו למשהו. אפילו שהוא לא יודע, האימון שאני עובדת עליו זה כמו נקודה עיוורת. את לא יודעת, שאת לא יודעת, שאת לא יודעת את זה. זאת אומרת, זה משהו שאת מתנהלת בחיים, הכל נראה לך סבבה, והתפקיד שלי כמאמנת זה להביא למודעות איזושהי נקודה, מה שנקרא נקודה עיוורת, בליינד ספוט מול העיניים שלך, תסתכלי עליה, בואי נחשוף אותה, בואי נראה מה יש מתחת לשם. בואי נראה איך עשית את זה עם אורית רגע ונמשיך לדבר. מה שאנחנו הולכות לעשות ביחד, אנחנו הולכות לחקור את ההיסטוריה שלך לגבי כסף, את היחסים שלך עם כסף בעצם. איך היו היחסים של ההורים שלך עם כסף? כשאני הייתי מבקשת מההורים שלי כסף, היום אומרים לי, תקשי לארנק, תקחי. מה את חושבת אודות עצמך לגבי כסף? אני אני לא מבינה הרבה בכסף. עכשיו בואי תגידי מאיפה את יודעת את זה. זה אף פעם לא עניין אותי. זאת אומרת, אף פעם לא למדתי שום דבר בתחום הזה. אם היינו אומרים, מי אדם שאומר על עצמו שהוא יודע לנהל כסף והוא יודע לעשות כסף, מה היה צריך לקרות במציאות שלו שהמשפט הזה יהיה נכון? קודם כל זה היה אדם שיודע כל אודות הכסף בחיים שלו. מה עוד היה מוכיח את זה? זה בן אדם שמכיר דרכים מגוונות לאיך לעשות עוד כסף. נהיית ממש יצירתית בתור אחת שלא מבינה בכסף. אם אנחנו, אני ואת, בתהליך האימון נוכיח שאת המשפט ההפוך ממה שבאת איתו לאימון, אוקיי. איך זה ישפיע על חייך? קודם כל אני אוכל להגשים כל מיני דברים שאולי כרגע הם רק ברמת חלום. אנחנו התחלנו את האימון בעצם שבעלך עזב את העבודה. איך את חושבת שהוא יהיה עם כל העניין? אני חושבת שזה יהיה מצוין, כי אני חושבת שזה ייתן לו איזשהו שקט מהמקום הזה, שתמיד זה היה על הכתפיים שלו בלבד. אז כמו שאת רואה, היכולת שלך לנהל את הכסף שלך ולדעת מה לעשות ולקחת אחריות בעצם משפיע על כל תחומי חייך. היא משפיעה על הילדים שלך, על הזוגיות שלך, היא מאפשרת לבעל שלך להיות יותר רגוע. אני אבקש ממך שבמשך חודש, תרשמי כל הוצאה שלך בפנקס. כל פעם שאת מוציאה איזושהי הוצאה, כל פעם שתרשמי אותה בפנקס, אנחנו בעצם נותנים תרגום למוח. כסף זה פיזי, זה לא בלתי מוגבל. כשאנחנו הולכים לסופר ואתם מגיעים עם העגלה לקופה, הקופאית לא אומרת לך לשלמו כמה נראה לכם. לא, יש שם מספר, ואנחנו לא חיים שזה מספר, אנחנו רוצים את הכרטיס, נותנים. מה שחשוב לי זה שאת תתכנני את החיים הכלכליים שלך, שישרתו את החיים שאת רוצה לחיות. ושאנחנו נסתכל שנה קדימה ו5 שנים קדימה, איפה את רוצה להיות ואיך את רוצה שהחיים שלך ייראו, ואיך הכסף יתמוך בזה. קודם כל אני רואה אפשרות, וזה מדליק אותי, שאני יודעת שיש פה איזושהי דרך שיכולה לפתוח למשהו חדש. דבר נוסף, בעלי בעצם זקוק בדיוק לדבר הזה, אני הולכת לתת משהו לטובתו ולטובת המשפחה שהוא נורא חשוב.